עכשיו לדוקטור עדי שוורץ, עמית במכון משגב ובמכון בן גוריון, שמצטרף אלינו עכשיו. שלום עדי. שלום, צהריים טובים. אז בואו נדבר באמת קצת על הסיום הטרגי הזה, שעכשיו יש הרבה מאוד ביקורת בתוך החברה הישראלית שאפשר היה לסיים אותו אחרת. איך אתה רואה את הדברים? אני חושב שבאמת יום טרגי ואירוע טרגי, אבל זה בעצם המשך של הטרגדיה של ה7 באוקטובר. כלומר, למרבה הצער, ה7 באוקטובר לא נגמר באותו יום, אלא בגלל אותה כמות של חטופים, שהיה בהתחלה כמעט 250 או 240, ועכשיו ירד לקצת פחות מחצי, בעצם הטרגדיה הזאת ממשיכה. אנחנו לא צריכים להיות מופתעים, וכל ביטויי האלימות והסדיזם שאנחנו מגלים מצד חמאס, זה בדיוק מה שראינו ב7 באוקטובר. כלומר, בהיבט הזה אין שום דבר חדש. אבל אני חייבת להגיד לך שכשאנחנו שומעים את שר הביטחון שלנו, שאומר צריך לסגת בנו מהחלטות הקבינט ביום החמישי, וכן לדבר על עזיבה של ציר פילדלפי, יוצא באמת שלכאורה כאילו הטרור משתלם. זה באמת הדיון שאנחנו כחברה ישראלית צריכים לנהל, ואני חושב שאני מסכים ממה שנדמה לי ניצנה אמרה קודם באולפן, זה לא, אנחנו איכשהו הצלחנו לגרור את עצמנו לשיח על ציר פילדלפי וחיישנים, ותצפיות, וכל אחד נהיה מומחה לאיזשהו עניין מאוד טקטי. אגב, כמו שנאמר אצלכם, חמאס איננו מעוניין בעסקה. מי שאמר את זה האמריקאים, שאמרו במפורש שהם לא יעששו להפיל את האשמה על מי שיטרפד את העסקה. שר החוץ האמריקאי בלינקן אמר את זה גם בתחילת הקיץ וגם לא מזמן. ישראל קיבלה את המתווה. מה שקורה עכשיו זה שאנחנו מחכים לחמאס. אז זה לדעתי עמדה די ברורה. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו צריכים כחברה ישראלית להחליט האם אנחנו מסכימים שאחרי מה שקרה ב7 באוקטובר, חמאס כיצור, כארגון ששולט בעזה, האם אנחנו מסכימים שהוא ימשיך, כן או לא? כי מעבר לשאלה של פילדלפי, אנחנו יודעים, חמאס מעוניין לשמור על שרידותו. אוקיי? זה הנושא. עכשיו אנחנו כחברה ישראלית צריכים להחליט האם אחרי מה שעברנו, ניסיון לרצח עם, אני לא אחזור על כל הדברים, האם אנחנו מסכימים לזה? הדעה האישית שלי היא לא. אנחנו לא יכולים להרשות באופן כללי במובן של המציאות במזרח התיכון, אחרי מה שחמאס עשה ב7 באוקטובר. אתה יודע, חלק מהטיעונים אומרים, שמע, היה לנו עוד לפני ה7 באוקטובר, לא היה לנו את ציר פילדלפי, אנחנו רואים כמה זמן לוקח לנו להשיב אותו חזרה אלינו. יכול להיות שצריך כרגע באמת להסכים, ואחר כך להמשיך ולהתנהל משם. אני לא אגיד מה דעתי בעניין, אני רק רוצה לשמוע את דעתך. אני אומר שוב, זה לא רק פילדלפי, שימי לב, זה לא שחמאס הסכים בכל הנושא הזה פילדלפי, זה ברור לחלוטין שחמאס מבקש ערבויות, כולם פה מנסים לשקר את כולם. האמריקאים רוצים לסיים את המלחמה, חמאס רוצה לסיים את המלחמה, שפילדלפי יהיה משהו אחר, יהיה נצרים, ובדיוק איזה פתחונות הוא יבקש. ההנפה, הוא אומר את זה אגב מאוקטובר, בצורה מאוד מאוד ברורה, רק צריך להקשיב להם. המטרה של סינואר זה להישאר בשלטון, זאת השאלה שלנו. בוא נניח שאנחנו יוצאים מפילדלפי, בסדר, נגיד לצורך הדיון בינינו, זה לא ייגמר שם. המטרה שלו זה סיום המלחמה. האם אנחנו מוכנים כן או לא להמשיך לחיות לצד חמאס? עכשיו כידוע, דרך פילדלפי, אנחנו עדיין יודעים שיש לפחות 10,000 אם לא יותר אנשים חמושים בעזה, אנחנו יודעים שמאוד בקלות הם יוכלו להתחמש, ואנחנו מכירים את השמות של החטופים האלה. אנחנו יכולים להבטיח שלא יהיו חטופים בעתיד, שהיישובים של העוטף לא יהפכו שוב להיות משיסה ולטילים ולחטיפות. אני חושב שאחרי הניסיון של ה7 באוקטובר, חמאס לא יכול להמשיך להתקיים, לא כארגון צבאי ולא כארגון שלטוני. בואו נדבר רגע על מבצע מחנות קיץ שנמשך ביתר סט וביתר עוז. אנחנו רואים באמת את ההתעוררות של הזירה הזו. יכול להיות שאנחנו צריכים להפוך אותה כרגע לזירה מרכזית, ודווקא את עזה להפוך לזירה משנית? פה באמת יש את השאלה המרכזית, שבאמת אומרת, אם החלטנו כמטרה אסטרטגית שאנחנו לא מוכנים לחיות לצד עזה, אז באמת צריך לבוא לזה לידי ביטוי בשטח. ופה יש שאלה גדולה, אנחנו בדי פעם מקבלים דיווחים שאכן נעשית עבודה משמעותית, נחשפות מנהרות, נהרגים וסובלים וכן הלאה, ומדי פעם אנחנו שומעים דיווחים הפוכים של איזשהו דשדוש. אז פה יש החלטה שצריך לקבל, שאם אנחנו באמת לא מוכנים לחיות לצד חמאס, בבקשה, בואו נוציא את זה לפועל. המצב שלנו ביהודה ושומרון הוא קצת פחות מסובך, משום שכמו שאנחנו רואים, יש לנו נוכחות מודיעינית רבה, אנחנו יכולים, כוחות נמצאים בשטח, לא צריך להיכנס לשם כל הזמן, אני חושב שזו עבודה מבורכת, זה באמת יותר העבודה של השוטף. אני עדיין חושב, ואני כן מקבל את ההחלטה הראשונה של הקבינט,
שאם אפשר להביא לידי מיטוט של חמאס, זאת צריכה להיות המטרה. אנחנו בהחלט צריך להמשיך לטפל גם ביהודה ושומרון, אבל אני חושב שאם אפשר להגביר את הלחץ הצבאי בעזה, אני חושב שיהיה לזה גם ויקרין מאוד. תוצאות המאבק בעזה, אם נצליח להביא להכנעה של חמאס, יהיה לזה השפעה מאוד גדולה על יהודה ושומרון. ואם לא נצליח להכניע את חמאס, זה ייתן רוח גם ליהודה ושומרון. הדברים האלה קשורים אחד לשני. לכן צריך להיות מאמץ מאוד מרוכז, קודם כל בעזה, אבל בהחלט גם בשוטף ביהודה ושומרון. דוקטור עדי שוורץ, עמית במכון משגב לביטחון לאומי, לאסטרטגיה ציונית, תודה רבה לך על השיחה הזו. אם כן,